שמחה בדוניה. שמחה בדוניה. חייב בסעדיה. איך? חייב בסעדיה. חייב בסעדיה. ברשות הרב, שליטה, נדבר בעניין השתדלות של האדם בעולם הזה. דוד המלך כותב בתהילים, מזמור לדוד, אדוני רואי לא אחסר. בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. כותב הזוהר הקדוש, מביא את זה גם המשנה ברורה, שזה מזמור הפרנסה של האדם. אבל הפרנסה זה לדעת שאם השם רואי לא אחסר. משל למה הדבר דומה? משל לילד שאבא שלו אומר לו, איבני, אני אעשה לך טיול סוף הדרך. בן סיים ישיבה קטנה, עולה לישיבה גדולה, אומר לו, אבא, אנחנו נצא 3 ימים ביחד. וכתב לו תוכניה מסודרת. לפעמים אמר, אני אהיה איתו לבד. אמר לי אבא שיש לו, ברוך השם, בן פורת יוסף, משפחה ברוכת ילדים, אמר לי, תדע לך, אני כל יום, ילדים קטנים, אני כל יום לוקח ילד אחד לבד. לא משנה מה. לסידורים, לבנקים, לעניינים, הולך עם ילד אחד לבד, ככה יש לי זמן להתייחס אליו. יש בזה היגיון גדול מאוד. אז הוא אמר לילד, אתה בחופש, עולה מישיבה קטנה לישיבה גדולה, אני אעשה איתך 3 ימים טיול. כתב לו לוז, תוכניה מסודרת. אמר לו, אנחנו נצא בעזרת השם מהבית, שכר רכב, אנחנו נצא מהבית ב9 בבוקר. נקום ב5. נתפלל תפילת שחרית ב7. אחר כך יהיה לנו 30 ללמוד, 9 אנחנו נוסעים. 12 בעזרת השם נגיע אצל רבי מאיר. 12:30 נאכל ארוחת צהריים במקום הזה והזה. וכתב לו, אני אומר את זה כדרך משל, ב4 נהיה כאן, בזה, 19:00 נאכל ארוחת ערב, 9 נשען במלון הזה. אחר כך מחר נעשה כך. סידר לו ככה לוז 3 ימים. וברוך השם, ברוך אומר ועושה, כמו שאמר, כך עשה לו. קמו בבוקר והיו בזה, וב-12 היו אצל רבי מאיר, וב-12:30 הלכו לאיזה מסעדה בטבריה, עיר הקודש, ואחר כך היו בו, ישנו ב-6 במקום שצריכים להגיע, ב-21:00 ישנו במקום שצריכים להגיע, הכל מסעודה. בבוקר אכלו, צהריים אכלו, ערב אכלו. כשמגיעים ליום השלישי, הבן הזה דואג. אומר לו, אבא, למה אתה דואג, איבני? תראה איזה טיול עשיתי לך. 2.5 ימים ראית את הגולן, ראית את החרמון, ראית את החצבני, ראית את ההפגנות של הדרוזים בצפון, חסמו לה קצת הכביש. הכל לפי... הוא אומר, לא, אני מאוד דואג. מה אתה דואג? אומר לו, אני דואג. מה? תגיד לי, אבא, אתה כתבת בתוכניה שבאחד נאכל ארוחת צהריים. אתה בטוח שיהיה לנו ארוחת צהריים? אתה בטוח? אני מאוד דואג על זה. על זה אני טרוד מהבוקר, כבר 2-3 ימים. האם ביום שלישי יהיה לנו ארוחת צהריים במסעדה שכתבת, אתה בטוח שיכינו את האוכל? אבא שלו אומר לו, תדע לך, כל הטיול הזה לא שווה כלום. יהיה אוכל, אבל כל הטיול הזה לא שווה כלום. מה, אתה לא רואה שאני 2.5 ימים הולך איתך ולא עזבתי אותך אפילו רגע אחד? אבא הגדול, עילת העילות וסיבת הסיבות, בן כמה אתה שתהיה בריא? 72? תודה רבה. כך תגיד לי את המקור עוד פעם שאמרת אצל יותם. איך אמרת? איפה זה? סוכה ממי. תודה רבה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. הקדוש ברוך הוא לא עושה איתך טיור רק 72 שנה. הוא גם עשה איתך טיול שהיית ברחם של אמא שלך. הוא גם עשה איתך טיול שהיית בעולם העליון וביקשת לרדת לעולם הזה. אבל זה לא 3 ימים או 2.5 ימים טיול שאבא מתאכזב מאוד, שהילד פתאום דואג. הולך איתך הקדוש ברוך הוא מיום היותך על פני האדמה הזאת. מיום שנוצרת. 70 שנה, 60 שנה, 20 שנה. הולך איתך בוקר, צהריים, ערב, לא עוזב אותך אפילו רגע אחד. פתאום אדם מאבד את האמונה שלו. הקדוש ברוך הוא, אתה בטוח שאין לי מה לאכול? השם יתברך, אתה בטוח שאני הולך בדרך נכונה? אתה בטוח שיהיה לי פרנסה? אתה בטוח שאני אסתדר? אתה בטוח שאני אגמור את החודש?
אומר דוד המלך, מזמור לדוד, אני כל כך שמח כי אני יודע שהקדוש ברוך הוא רואה אותי ולא אחסר. אחד הבעיות הקשות של האנשים, שהם חושבים שחסר להם. אמר מורנו ורבנו הגאון, הרב ארוש, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף אחד. לפעמים יש לו דמיונות, שהוא צריך ככה, שהוא צריך ככה, שהוא צריך עוד כסף, שהוא צריך עוד דבר. מי שיסתכל, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כולו למען האדם. מה הדבר, סליחה, מה הדבר שהאדם הכי צריך? אוויר, חמצן. חמצן. כמו לחמצן. שום דבר. גם בשלכת, שיש עצים ירוקי עד ויש עצים שהם נשירים. עכשיו זה קיץ. אתם רואים עצים, הכל ירוק, אבל בחורף יש עצים שהם בשלכת. גם שיש עצים בשלכת, השאיר הקדוש ברוך הוא עצים, יערות, ירוקי עד. גם פה בבוחרים. אתה רואה ברושים, אתה רואה אלונים, אתה רואה אורנים. פה בירושלים יש הרבה אורנים, כמו שאומר השיר, אוויר הרים, צלול קיים וריח אורנים. אני מקווה שאני צוטט אותו נכון. למה האורנים האלה? הם מזכחים את האוויר. הם, הצומח, בולע פחמן דו-חמצני, שזה הפסולת של האדם, ומוציא חמצן. מה הקדוש ברוך הוא סידר? שיהיה לנו פה חמצן בארץ? כן. כמה עולה חמצן? שום דבר. תנשום כמה שאתה רוצה. אחר כך מה האדם צריך? לשתות. כמה עולה מים? כמה עולה מים? כוס מים, כמה עולה באמת? לא מעדן, לא מקולה, לא מסודה. כמה עולה כוס מים? גם במחיר הכי יקר, בבצורת. ברוך השם, בן פורת יוסף בארץ ישראל. כמה עולה כוס מים? תעשו חשבון. קוב מים עולה כמה שקלים. כוס מים באמת כמעט אין לה ערך. אין לה ערך. לך לברזייה הציבורית, תגיד אני רוצה כוס מים. לך לשכן, תביא לי בבקשה כוס מים. תנסה לפרוט את זה בכסף, כמעט חינם כוס מים. אז אוויר חינם ומים חינם. יפה מאוד. מה עוד צריך האדם? לחם. לאכול. ירקות, פירות, לאכול. באמת לחם? לחם היום, עם כל האינפלציה והכל, לא עולה כל כך יקר. יש פה מאפיות, תבוא אליהם בסוף היום ותאמר להם, אני בבקשה רוצה כיכר לחם כי אני רעב. יגידו לך, אדוני, תבוא כל יום אחרי העבודה, אני לא תכה כיכר לחם. תביא רק כמה סקים טובים של, של זבל, אני אתן לך כמה שתרצה. אתה יכול גם ללכת לפיצריה ולחנות הבשר ולהגיד, שמו, אני אבוא בסוף היום, אפשר? אני לא אומר שאין עניות היום. אבל עם כל העניות שיש, אסור לשכוח כמה הקדוש ברוך הוא מטיב לכל אדם ואדם. ובגד ללבוש? אפשר לקנות בגדים יד שתיים? למה אני אומר את זה? מסיבה אחת פשוטה. כי לפעמים, נכון, יש קשיים ויש בעיות, אבל אדם לא רואה את השפע הגדול שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. יגיעו המרגלים לארץ ישראל, הם לא ראו את השפע הגדול. הם לא ראו את הטוב שיש. אני אמרתי, אם המרגלים היו נכנסים היום בשנות ה-2000 לארץ ישראל, היו נכנסים דרך עזה, עוברים דרך חניונס, ממשיכים למרכז רצועת עזה, אזור זיתון, סג'איה, עולים טיפה צפונה, בית לאיה, בית חנון, יוצאים מבית חנון, ממשיכים לכיוון רעת, הולכים מכיוון דרום חברון, נכנסים לחברון, נכנסים לשער שכם ברמדאן, רוצים ללכת לכותל? הם לא היו הולכים 40 יום בארץ, היו הולכים 40 דקות ובורחים. אז איך אנחנו מבסוטים מהחיים? כי אנחנו לא המרגלים. אנחנו כבר עברנו במדבר 40 שנה. ועברנו 440 שנה תקופת השופטים. ועברנו בית ראשון 410 שנים. ועברנו 70 שנה גלות בבל. ועברנו בית שני 420 שנה. ובאמצע עברנו את מרד החשמונאים. וחזרה מלכות ישראל חזרה. ושהיינו בגלות בבל, ראינו איך המן מאיראן רצה להשמיד אותנו,
ונהפוך הוא. ועברנו 2,000 שנה גלות, ועזברנו גירוש יהודי ספרד, ואינקוויזיציות, ושואות, ומלחמות, ופוגרומים, וקיבוץ גלויות. אז עם כמה שקשה הצלחנו לראות, השם רואי לא יחסר. בנעודי שירביצני על מי מנוחות ינעלני. הקדוש ברוך הוא מניח את האדם בנעודי ש, ודואג לפרנסה של האדם, והאדם, כמה אוהב את הילד שלו. אוהב אותו אהבה גדולה מאוד. אני, מדי פעם מזמינים אותי להרצאות בארץ. כל מיני ארגונים, לפעמים גם סמינרים. ויש מקומות שאתה מגיע לשם, זה בבית מלון, אתה גומר את ההרצאה, יש ארוחת ערב, לפעמים זה לפני ארוחת ערב. אז אני בדרך כלל, אני לא יודע אם זה טוב לעשות את זה, בדרך כלל אני לא אוכל. יש לי קצת אוכל ברכב, זה אני אוכל. מגיע למקומות, אני לא אוכל, לא אוכל. אבל פעם אחת הייתי בסמינר, וראיתי שהבחור שנוסע איתי לא אוכל בכלל. אמרתי לו, אתה יודע מה? אחרי ההרצאה אמרו לי, בוא תכנס לארוחת ערב. אמרתי להם, אני בא. ואני אוכל איתו ביחד. אומר לי, הרב, אני בדרך כלל לא רואה אותך אוכל. אמרתי לו, אני אגיד לך. הנה, אני שותה סודה. טעים מאוד, תודה רבה. ראיתי אותך איך שנכנסת, חשבת עליי לי שאני שתי מים. השם רואי לו יחסר עכשיו, אמרתי, עד לכאן הגיע. אז ישב איתי בחור שנהג לי, אמרתי לו, אני אוכל בתנאי שאתה אוכל. הוא אומר, בסדר, אני רעב, זה היה במעלות, בצפון. ישבנו שנינו ואכלנו. הוא אומר לי, הרב, תגיד לי, למה אתה אוכל? אתה בדרך כלל לא אוכל. אמרתי לו, אני אגיד לך. תגיד לי, שהילדים שלך אוכלים, אתה שמח? עכשיו תדע, הילד שלך אכל ארוחת צהריים טובה. אתה שמח או לא? אמרתי לו, כן. הוא אמר לי, כן, סליחה. אמרתי לו, גם שאני אוכל, הקדוש ברוך הוא שמח. אני יודע שזה גם עבודת השם. ואגיד לך יותר מזה, אם אני לא הייתי אוכל, אתה לא היית אוכל. ואם אתה אוכל, אני שמח. הרי אכלנו שנינו, יצאנו. אבל אמרתי לו, תדע לך. אם השם יתברך, אם אתה בעצמך שמח כל כך שהילדים שלך אוכלים. שמח כל כך שהילדים שלך מסודרים. לא חסר להם כלום. נראה לך שהקדוש ברוך הוא לא שמח? נראה לך שהשם יתברך לא רוצה להשפיע עליך שפע גדול? אבל אגלה לך סוד. מה הדבר הכי קשה לקדוש ברוך הוא לעשות? והתשובה, לא לשלם לצדיקים שכר בזמן. אחד מי"ג עיקרי אמונה, שאדם מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא נותן שכר טוב לצדיקים, והפוך, מעניש לרשעים. רק דבר אחד מביא הרמב״ם, וכך מופיע בעיקרי אמונה, לא מיד. לא כתוב, הקדוש ברוך הוא נותן שכר לצדיקים מיד, ומעניש לרשעים מיד. וזה הדבר שהכי קשה להשם יתברך. אבל שהשם נותן לך כל כך הרבה שפע, פירותיהם כאן בעולם הזה, תראה את הפירות האלה. תראה את הטוב שהוא מטיב לך. ושאתה תגיד לו, תודה רבה על זה, ותודה רבה על זה, ותודה רבה על זה, יגיד השם יתברך, אתה לא מבין, זה אפילו לא, זה לא הקרן, זה אפילו לא המינימום שמגיע לך. אמשול משל לבד, דבר דומה. בן פורת יוסף, אתה מיליונר, מיליארדר. יש לך חדר כספת, מפה עד התקרה, עם שטרות של מאות, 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 מאות דולרים. חדר בגודל של 200 מטר. אי אפשר בכלל לאמוד את הערך של הכסף שיש לך. אין סוף. מאות דולרים, חדר עד התקרה גבוה, 100-200 מטר, דלת כספות. אבל בן אדם זה בן אדם, ערב שבת, אתה מארגן את השבת יחד עם אשתך, והגמרא אומרת, שזה מצווה גדולה מאוד, גדולי ישראל. לפי הקרא בריש נון, בשולחן ערוך, היו תורחים ורצים לכבוד השבת, ואף אחד לא יגיד שזהו כבודי, זה כבודה של השבת, שאדם תורח.
אתה תורח יחד עם הרבנית שלך, ופתאום כל הכיור נשפך. ויש לך סתימה ובעיה באינסטלציה. אתה מיליארדר, מה זה יעזור לך? עכשיו זה כבוד השבת. כבוד השבת שהבית שלך נראה כמו אגם. שעתיים לפני שבת. אתה מתקשר לאינסטלטור. דוד, מה נשמע? אומר לך, מה נשמע? אני עוד מעט מתארגן לשבת. תשמע, אל תשאל, הבית שלי בהצפה, אני חייב את העזרה שלך. אומר לך, אינסטלטור, אני בא אליך. 5 דקות אצלך. מגיע אינסטלטור, נכנס מתחת לכיור, אומר לך, פתח את הברז, עושה מה שעושה, מביא איזה דלי, פותח את הסתימה, שופר איזה חומר, מנקה, 30 דקות עובד. כיור נקי, הכל בסדר, גורף לך את המים. 35 דקות עבודה, גם לגרוף מים זה לא מסובך, שזורק את זה למרפסת. אתה שואל אותו כמה זה עולה, אומר לך 200 שקלים. 30 דקות עבודה. יצא צדיק. 300 שקלים. הנחה, הנחה. אתה נכנסת באמצע, אמרתי לך, אתה מיליארדר, יש לך חדר של 200 מטר עם שטרות של דולרים על הרצפה של 100 דולר. עד הגג. אי אפשר לפתוח את הדלת. תגידו לי את האמת. מה הדבר הכי גדול שאתה רוצה לעשות? ואתה יודע שהאינסטלטור הזה הוא לא בן אדם עשיר, הוא בא לך שעתיים לפני שבת, עשה איתך חסד, עכשיו עוד 1.5 שעות שבת. מה הדבר שאתה רוצה לעשות? לשלם לו. הנה, אתה יהודי עם לב רחב, עשה לי ככה עם האצבעות. זה להיכנס לכספת, להוציא לו ככה. ככה. זה ככה, זה 500 דולר, 600 דולר. כך שיהיה לך שבת שלו. זה באמת מה שאני, ראה לי, אני הייתי עושה. יש לך כל כך הרבה שפע. זה גם חסד, מה אכפת לך? הילדים שלו אברכים, יש לו ילדים קטנים, ילדות, כך, תהיה בריא. אבל המינימום של המינימום שאתה עשה לו, 300 שקל, כך 300 שקל. פתח את הארנק, כך 300 שקל. מה יהיה הכי קשה לך לעשות? אם אני אלחש לך באוזן, אני חבר שלך. אל תשלם לו עכשיו. שעלם לו מחר, מוצאי שבת. תבקש ממנו מכילה. סליחה, אני יכול לשלם לך מוצאי שבת? ואם אני אגיד לך, תגיד לו לא מוצאי שבת, שבוע הבא. התכוונתי מוצאי שבת, פרשת בלק, לא פרשת חוקת. אחר כך תגיד לו, לא, אני קצת עסוק, אז אולי תבוא אליי בתחילת השנה. תקשיב, אני ראיתי אצלך במודעה, אצלך זה שוטף פלוס 90. או 90 יום. מה הכי קשה לך לעשות? מי שבר אנוש? הכי קשה לך באמת זה לא לשלם לו במקום. הכי קל לך זה לשלם לו. ריבונו של עולם, עילת העילות וסיבת הסיבות. הקדוש ברוך הוא אין לו חדר כספות של 200 מטר עם שטרות של 100 דולר עד הגג. יש לקדוש ברוך הוא נצח. אתם יודעים, בדובאי יש אנשים מיליארדרים, לא יודעים מה לעשות עם הכסף. קונים מרצדסים, מבקשים מהחברה לייצר להם את המרצדס מזהב. ואלה אוכלי גמלים. עושים את כל העבירות שבעולם, תומכים בטרור. יש להם מרצדסים מזהב. הם מניחים יהלומים, מדביקים יהלומים על המרצדסים. יש לי תלמיד בונה בניינים בתל אביב. אומר לי הרב, סקן נתקע שעוד לפני שבועיים, המעלית התקלקלה. הוא אומר לי, אני רגיל לעלות קומות ברגל. אומר לי, אבל זה שהמעלית התקלקלה זה כלום, בתחילת הבנייה אין מעלית בכלל. אומר, אני עולה ויורד, ועולה ויורד, הכל ברגל. אומר, יש לי דירות שאני עובד עליהן, של 200 מיליון דולר, עם בריכות באמצע, נוף נקי לים. אין בעיה לקדוש ברוך הוא של כסף.
הדבר הכי קשה לקדוש ברוך הוא, זה לא לשלם לך עכשיו במזומן על השיעור תורה שלמדת במוסייף עכשיו שעה. ולמה? מביא הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא ישלם שכר טוב לצדיקים וחלילה הפוך לרשעים. אבל למה לא מיד? כי אם הכוס הזו, לצורך המשל, הייתה קופת צדקה של בית כנסת מוסייף. ושאלוקים ברא את העולם, הוא רצה לברוא את עולמו במידת הדין. מה זה מידת הדין? אומרים בערבית, זה אחלה, הכי טוב, הכי טוב. אחלה מן אחלה, הטוב של הטוב, מידת הדין. למה? אדם ייתן 100 שקלים תרומה למוסייף, יקבל הודעה, מיד יקבל שכר. עכשיו רגע, רגע, בוא נעשה חשבון. כמה שכר הקדוש ברוך הוא צריך לשלם על 100 שקלים שתרמת למוסייף? זה נצח. יש פה מישהו בקהל מבין מה זה נצח? מישהו מבין מה זה נצח? אני התפללתי שבוע שעבר, לפני שבועיים, מנחה פה במוסייף בצד. ראיתי שם כוסות דואלקס, שמישהו תרם לה בית כנסת, שם בפינה במניין א'. זה נראה לי תרם אותם בשנות ה-80. אמרתי, איזה בן אדם חכם. תרם למוסייף 100 שקל שכוסות דואלקס. נראה לי הרב עובדיה, זכותו יגן עלינו שתם הכוסות האלה. הרב יצחק יוסף, הרב אריה שכטר, היה מרצה פה, מעביר פה שיעורים, שתה מהכוסות, היו מכינים לו תה, מהכוסות האלה. כמה עלה ליהודי 20-30 כוסות דורלקס? 100 שקל. כמה שכר צריך לקבל? אין סוף. אדם נתן 100 שקלים? חיברו פה חשמל, היום דרך אגב, אין יותר שיעורים בבית כנסת. לקח לי זמן להבין שאני מצולם פה כל העולם. אנשים באיראן פותחים, רושמים מוסייף, רואים שיעורי תורה. כמה חשמל עולה פה על ההקלטה כאן? כמה חשמל עולה? 100 שקל, כמה זה? כמה זה? יום, יומיים, שלושה, ארבעה ימים שיעורי תורה כל העולם. כמה שכר אדם? נצח! עכשיו, מה זה נצח? ראיתי בספרים, בשביל להסביר מה זה נצח, דמיין לעצמך שהעולם, כל כדור הארץ זה כדור של חול. ומגיעה ציפור אחת ל-70 שנה מהתוהו, ומגיעה לעולם הזה, ולוקחת גרגר אחד של אפר, ואפה איתו, וזורקת אותו אל הים הגדול, ותבוא פעם הבאה עוד 70 שנה. כמה זמן ייקח לה לגמור את כל כדור הארץ? זה אפילו לא נצח. אז רק נדבר כבני אנוש. מרן הרב עובדיה היה תמיד מברך, יוסף עליכם ככם, 1,000 פעמים. בוא נגיד שהקדוש ברוך הוא ייתן לך על 100 שקלים שנתת פי אלף דולר. נגיד נתן 100 שקל, מקבל הודעת וואטסאפ, קבל וואטסאפ קשה, סתם, קבל הודעת אס-אמס או טלפון, קבל הפקדה 100,000 דולר. ייתן 200 שקל, הפקדה 200,000 דולר. להמשיך, 200 שקלים, 1,000 שקלים, מיליון דולר. 2,000 שקלים, 2,000,000 דולר. יש לו כבר 3.5 מיליון דולר. את האמת, אם אלוקים היה משלם מיד, אנשים היו נותנים צדקה או לא נותנים צדקה? מה אתה אומר? נותנים או לא נותנים? 3,000 שקל, הפקדה 3,000,000 דולר. נותנים או לא? שאלה קשה. נסראללה היה נותן צדקה. איך נקרא הגבאי של מוסייף? איך קוראים לו? שמעון? אברהם כהן. אברהם כהן מתקשר אליו נסראללה מביירות. שוח ברק, אני יכול גם לתרום למוסייף? אם הקדוש ברוך הוא היה נותן שכר מיד, מצד שני, ואם הוא היה מעניש מיד, אדם היה עושה עבירה ומתחשמל, לא היה בעולם הזה צדיק ורשע. היה חכם וטיפש. העולם היה שייך לכלכלנים. אנשים לא היו עושים צדקה כי הם צדיקים. היו עושים צדקה ובודקים במחשב כמה יצא לי מזה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אותו אינסטלטור שהגיע אליה למיליארדר ואמר, מגיע לי 200 שקלים. כבודו אמר, מה הדבר הכי גדול שהוא רוצה לשלם לך במקום?
אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא משלם במקום. ותבינו כמה זה קשה לי. ותבינו כמה זה קשה לי לא לשלם במקום. אבל נאמן בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. תאמינו לי, אני אפרע לכם כפל כפליים. את הטוב שאתם מקבלים בעולם הזה, זה אפילו לא אחוז אחד ממה שמגיע לכם. אם כך לעובדי רצונו, מה מחכה לעושה רצונו? אם אברכים עובדים אותי בגאולה, גרים במחסנים מתחת לאדמה עם נוף של חתולים, אם אנשים מוסרים את הנפש שלהם בשביל לעבוד, אל תדאגו, אל תדאגו. כמו אותו ילד קטן שהולך בטיול שנתי ושואל, אבא, אתה בטוח אלינו ארוחת צהריים, עוד יומיים, אתה בטוח? השם רואי לא אחסר. אומר דוד המלך, שאני מבין שהקדוש ברוך הוא זה שעושה לי מסלול, אז עכשיו יש לנו קצת מסלול של טירונות. עכשיו יש לנו מסלול של מעט אוכל. עכשיו יש לנו מסלול של מעט פרנסה. כמה שאתה צריך. אבל חכה מה מחכה לך. חכה כמה שפע גדול השם יתברך. ובוא נקרא. מה כבודו אומר? קל באימונים. אני לא בקי בצבא, אבל מה שאתה אומר. נפשי שובב יניחני במעגלי צדק למען שמו. אתה אולי לא רואה את זה, אבל כמה חיוכים הקדוש ברוך הוא עושה לך. פתאום אתה שומע בשורה טובה. פתאום אתה שומע בשעה טובה נולד לך נכד. פתאום אתה שומע עוד בשורה טובה ועוד בשורה טובה ועוד שפע. הקדוש ברוך הוא רוצה לשובב אותך. אומר אלוקים, תדע לך גם כי ילך בגי צלמוות לא ירא רע, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. גם שאדם הולך בימים הכי קשים שיכולים להיות, מדובר פה כמה פירושים, גם לעולם העליון, גם הצער שאדם מקבל וגם השפע שאדם מקבל, הכל זה מתנות מהשם יתברך. השם רואי לא אחסר. אדם יודע, הוא עולה עכשיו למטוס. הוא סומך על הטייס. שהטייס ייקח אותו לאן שצריך. שהטייס לא ישתה, שהטייס לא יתאה, שלא ירדם. הוא סומך על הטייס. זה מזמור הזה, מביא אותו רב שמעון בר יוחאי. זה מזמור פרנסה. גם המזמור הבא, קפה, לדוד מזמור על השם, הארץ ומלואה, כף ד', זה גם מזמור פרנסה. זה שני מזמורים של פרנסה, כף ג' וכף ד'. אבל אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא זה שמוביל אותי. ואם השם מוביל אותי, ממה אני דואג? כך יומן. שמעתי את זה מהרב הגאון, הרב לוגסי. שהיו באים אליו אנשים. אומרים לו, הרב, יש לי בעיה כזו עם פרנסה ועם מס הכנסה ועסק, והשותף הזה עקץ אותי וקרה כזה. הרב יברך אותי שאני אסתדר. אומר הרב, ראיתי אותם אחרי שנה. ואמרתי להם, לפעמים גם אחרי שנתיים ושלוש, תגיד לי, דיברת איתי לפני שנתיים, שלוש, אתה בבעיה קשה, וזה, הסתדר העניין. אומר היהודי, השתבח והתעלה שמו, וואלה, טוב שעקץ אותי השותף. אחרי שעה ושנתיים, וואלה, הסתדרתי, וקרה ככה, ויצאתי, באמת, הכל היה לטובה. פתאום אדם מסתכל, שהקדוש ברוך הוא זה שמנהל את העולם. יש דברים שאני לא תמיד מבין. שבטך ומשענתך המה ינחמוני. זה כמו כבש שהוא נמצא בתוך הצון, בתוך העדר. מדי פעם הוא חוטף מכות מהרועה, קח טיפה ימינה, וכלבים. אבל שיש לו שקט מדי, הוא כנראה הלך לאיבוד. גם המקלות שהוא מקבל, וגם הליטופים שהוא מקבל מהרועה, הכל לטובה. אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. אך זה רק. אומר דוד המלך, הכל טוב וחסד. מה זה טוב? טוב זה לא אומר נעים. יש דברים לא נעימים. ללכת לרופא שיניים זה נעים? לא, אבל זה טוב. לעשות כל מיני בדיקות זה נעים, אבל זה טוב. אדם שומר על דיאטה, אומרים לו, תשמע, לא בריא לך בגיל שלך לאכול גלידה. לא בריא לך בגיל שלך, לא יודע מה, לישון יותר מדי. לא בריא לך בגיל שלך לנסוע רק במכוניות. תלך גם ברגל. תפס ברגל. במקום במעלית, תעלה ברגל. לא תמיד טוב, נעים. אבל זה טוב. אבל זה טוב.
אומר השם יתברך, אך דוד המלך, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. הכל זה טוב מהקדוש ברוך הוא. הכל זה חסדי מהקדוש ברוך הוא. ושבתי בבית השם לאורך ימים. אין לי, דוד המלך אומר, שמחה יותר מלשבת בבית השם. רק דיברתי איתכם, בן פורת יוסף. הייתי אומר עוד פעם את המזמור של פרנסה, הביאו לכם ביסקוויטים, שריות ממצות, הביאו מלונים, הביאו בטיחים, בן פורת יוסף, קוסטק, רק טוב החסד. כמה שפע השם נותן. היה לי דוד, עליו השלום נפטר, ויקטור חיים פנחס בן רבקה. היה בבית אבות, נאות השרון בפתח תקווה. ובכוח לקחתי אותו לבית כנסת ליד, בכוח. אמרתי לו, בוא, תשלים מניין, אין מניין, כן מניין, וזה. לקחתי אותו בכוח. ישב בבית כנסת. שלום עליכם, וזה, עכשיו הוא אדם מבוגר, מכבדים אותו הצעירים. קמים לכבודו, הוא בהלם. הוא שם בבית אבות, הוא קם לכבוד הצעירים שם, האחים והאחיות, פה קמים לכבודו. שם השיעור, מנחה, ערבית, עוד שיעור קצר. אמרו לו, אתה רוצה קוסטר, רוצה הוגיה, ישב, טעם. חזר חזרה לבית אבות. אמר לי, אתה יודע, אני בבית אבות הזה, הוא היה שנים. התענוג הזה שהיה לי בבית כנסת, על השבט בספסל, הריח של הבית כנסת, הריח של הספרים, לא היה לי הנאה יותר גדולה מזה. לא היה לי הנאה יותר גדולה מזה. אחי שיהיה בריא, היה גר בדרום תל אביב. ואמרתי לו, תעלה לירושלים, תתקרב ליהדות יותר. השם גם זיכה אותי לחתן אותו יום מן הימים. הלכנו שם בתל אביב, אמרתי לו, אני צריך לפעל מנחה. יש פה בית כנסת? הוא אומר, אני לא יודע. יצאנו מהבית, ואתה הולך בשוק, כמו פה שוק הבוחרים. אבל שם זה אחד נגרים ופחחים ורפדים וצעקות, וואי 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 וואי, רק היום, רק מחר, אתה קובע את המחיר, צעקות. הוא אומר לי, אני לא יודע אם יש פה בית כנסת. אמרתי לו, אין דבר כזה, אין בית כנסת. שאלתי את אחד מאנשי העסקים, יש פה בית כנסת? אומר לי, כן. תלך ישר, אחרי הנגריה, יש איזה דלת קטנה, בית כנסת. פתחנו את הדלת. זמן קרוב לתפילת מנחה. ירדנו כמה מדרגות. צומת של רחובות, אולי יש פה מישהו תל אביבי, יודע על מה אני מדבר שם. ירדנו. כן, אולי בקרמי. בית כנסת באמצע, בין בסטה לבסטה, בית כנסת. אה? בקרמל אולי. ירדנו מדרגות. אתה יודע מה, להבדיל בין האור לבין החושך, בין החושך לבין האור. ישב שם איזה רב אחד בוחרי, אני חושב. מבוגר. העביר שיעור, כמה מבוגרים ישבו שם וכמה צעירים. אמרו לנו, הלאה, אתם עשרה. הנה. חילקו לנו כוסות דורלקס של פעם, שמי שתרם אותם עשה שכל. והוגיות כאלה של עבדי. שיעור תורה. מנחה, ערבית, תתאים. אחרי שגמרנו את התפילה, נשקנו את האחד. ברוך השם, אחי התקרב בזכות הבית כנסת. הוא יצא משם, חזר הביתה, למעלה, לשקרים של העולם הזה. רעש וצעקות וטלוויזיה ו... למחרת, תסתכל בשעון, אמר, זה הזמן שהלכתי עם אח שלי, אני אלך עוד פעם. נכנס לשם. אמרו לו, אתה תשיעי. בוא תשב כאן. כשאדם עושה מצוות גדולות, יש דברים שהנשמה מרגישה. כמו שאדם, יש חיידקים, להבדיל, חיידקים. יש גם חיידקים רוחניים. אדם נכנס למקום שעשו שם דברים לא טובים, הוא מרגיש את החיידקים הרוחניים. הוא יושב שם, הוא מרגיש לא נוח. הוא מרגיש לא נוח. כמובן, צריך לעשות חנוכת הבית, אם הוא גר שם, לבדוק את המזוזות, אבל
אותו דבר, יש השפעות רוחניות טובות מאוד, שאדם עושה מצווה, הוא מרגיש את זה. הוא מרגיש את הקירות כאן בבית כנסת מוסיוב. הרב שלמה מוסיוב שבנה את הבית כנסת, מי שיודע, בנה את זה בידיים שלו. אמר לפועלים, אלו, תביאו לי, אני רוצה ליצוק בטון בעצמי. אני רוצה להניח את האבנים בעצמי. הקירות האלה ספוגים. שיעורים של הרב עובדיה, שיעורים של הרב יצחק יוסף, שיעורים של רבי יעקב יוסף, שיעורים של רבי יעקב עדס, הרב בן ציון מוצפי. הבית כנסת ספוג בשיעורים האלה לנצח, פעם לא הבינו את זה. שכתוב, אבן מקיר תזעק וקפיץ מעץ יעננה, שפלסטיק קטן זוכר הרבה, אף אחד לא הבין את זה. שאבן קטנה זוכרת הרבה, היום יש לך ג'וקים כאלה, דיסק-און-קי, דברים כאלה, דיסק-און-קי, יגיד לך, אתה רואה את הפלסטיק הזה, הוא זוכר, גם זוכר. הכל זוכר, אין שכחה. אך טוב, החסד ירדפוני כל ימי חיי. ישבתי בבית השם לאורך ימים. אומר דוד המלך, אך, זה רק טוב וחסד הקדוש ברוך הוא נותן לנו. וזה מה שאמרתי בתחילת דבריי, שאם מסתכל האדם על כל הישועות שהיו לו, על כל ההצלות שהיו לו, על כל הטוב שהקדוש ברוך הוא מטיב לו, כמה טוב, מה יתונן האדם חי? מה יתונן? מה יתונן? אם עכשיו יהיה תחיית המתים, ויפתחו הקברים בהר הזיתים, יפתחו הקברים בהר המנוחות, יקומו המתים, יגידו להם, אתם מתים, קמים עכשיו לחצי שעה. מה הם יעשו? ירוצו לפה, יפתחו ספר תהילים. יבקשו סליחה, מי צריך לבקש סליחה. ייתנו את כל מה שיש להם צדקה. יגיד לך, תקשיב יהודי, אתה חי. אין לך מתנה יותר גדולה מהחיים האלה. אין לך מתנה שכל שנייה אתה יכול לעלות לעוד דרגה ועוד דרגה, להשפיע שפע גדול ברוחניות ובגשמיות. מקבל את מורנו ורבנו, יהי רצון שקדוש ברוך הוא ימלא משעות לבכם טובה. אמן. אם כך לעוברי רצונו, אמן. מה מחכה לצדיקים שהלכו בדרך השם כל החיים שלהם? יהי רצון, תודה רבה לכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.